התלמוד, יצירת המופת האדירה שטובי המוחות היהודיים עמלו בהבנתה והעמיקו חקר בדבריה, מאז חתימתה לפני כ-1,500 שנה ועד ימינו אלה. בהיכלי הישיבות, במקומות עבודה ובבתי מדרש, צוללים בים התלמוד, לומדים, דנים, מתווכחים ומתענגים. הרב זמיר כהן, בסדרת שיעורים מן התלמוד, מסביר ומבאר, משנה אחר משנה, דף אחר דף, מנבחי התלמוד היהודי. מסכת ברכות, דף י' א' עמוד א', המשנה מתחילה בדף י' עמוד ב'. בית שמאי אומרים, בערב כל אדם יתה ויקרא ובבוקר יעמוד, שנאמר ובשוכבך ובקומך. ובית הלל אומרים, כל אדם קורא כדרכו, שנאמר ובלכתך בדרך. כלומר, יש כאן מחלוקת איך לקרוא קריאת שמע. במשניות הקודמות, התנא התחיל קודם כל ללמד אותנו מהם הזמנים של קריאת שמע של ערבית, ואחר כך הזמנים של קריאת שמע של שחרית. עכשיו המשנה הזו דנה בשאלה, באיזו צורה צריך האדם להיות? עומד, שוכב, יושב, מה בדיוק צריך לעשות באותה שעה? אז בית שמאי אומרים, תצמד למילים של הפסוק. כתוב בשוכבך ובקומך, משמע שבשעת שכיבה צריך להיות שוכב, לכן יתה ויקרא, ובבוקר יעמוד, שנאמר ובשוכבך ובקומך. קורא קריאת שמע של שחרית כשהוא עומד, ושל ערבית כשהוא מוטה לצד. ובית הלל אומרים, כל אדם קורא כדרכו. איך שאתה רוצה, גם קריאת שמע של ערבית, של שחרית, אתה יכול לעמוד, יכול להיות מוטה, יכול ללכת. שנאמר ובלכתך בדרך. כלומר, ההמשך של הפסוק ובלכתך בדרך מגלה שוב שוכבך ובקומך, זה לאו דווקא בצורה של שכיבה, אלא מדבר רק על הזמנים. שהרי אחר כך כתוב ולכתך בדרך. אם כן, למה נאמר ובשוכבך ובקומך? בשעה שבני אדם שוכבים ובשעה שבני אדם עומדים. כלומר, רק על הזמנים ולא על הצורה. הגמרא דנה אחר כך, מה בית שמאי עונים על זה? הרי כתוב לכתך בדרך. אמר רבי טרפון, אני הייתי בא בדרך, והתאתי לקרות כדברי בית שמאי. כלומר, רציתי להחמיר, לצאת ידי חובת כל הדעות. אז התאתי, הוא עצר את המסע שהיה במדבר, מקומות מסוכנים, והתא לקרוא כדברי בית שמאי. וסיכנתי בעצמי מפני הליסטים. כלומר, כמעט שתפסו אותו ליסטים, והיו הורגים אותו. אמרו לו, חכמים אמרו לו, כדאי היית לחוב בעצמך שעברת על דברי בית הלל. זה דבר שדורש הבנה. מה הם אמרו לו? חס ושלום, אם היו הורגים אותו, היה מגיע לו. למה? כי הוא עבר על דברי בית הלל. לכאורה הוא ביקש להחמיר, היום לא מחמירים, כל אדם שמחמיר הוא לא בסדר. אז נראה באמת בהמשך, כשנגיע לגמרא נסביר את העניין הזה. שואלת הגמרא, בשלמה בית הלל כמפר שטעמי ובטעמד בית שמאי? בית הלל הסבירו גם את טעמם ואת הטעם של בית שמאי, שאמרו בשוכבך ובקומך. אלא בית שמאי, מי טעמה לא אמרי כבית הלל, הרי יש גילוי בתורה ובלכתך בדרך, שלא צריך להיות שוכב או עומד בדווקא. אמרי לך בית שמאי, אם כן, נמקרא בבוקר ובערב. מי בשוכבך ובקומך? בשעת שכיבה, שכיבה ממש, ובשעת קימה, קימה ממש. השאלה על בית שמאי, הרי כתוב לכתך בדרך, אז למה לא תלמד מזה על בשוכבך ובקומך? אומרים בית שמאי, הפסוק מכריח אותנו לדרוש שזה הולך גם על הצורה של הקריאה ולא רק על שעת הקריאה. שהרי אם היה מדבר רק על הזמנים, יכול לומר ערב ובוקר. אם דיבר על הצורה בשוכבך ובקומך, תפס את אלה לומר לך, לרמז גם על הצורה ולא רק על הזמן. שואלת הגמרא, ובית שמאי, היו ולכתך בדרך, מה יביד להו? ולכתך בדרך, לפי דבריהם, מיותר לגמרי. כי אם בשוכבך צריך דווקא שכיבה, וכימה דווקא להיות עומד, אז לא צריך להמשיך ולכתך בדרך, המילים האלה מיותרות. בית הלל אומרים, זה בא לגלות, שלא חייב להיות בצורה מסוימת, אלא רק על הזמנים. אז אתה אומר, ולכתך בדרך. מה בית שמאי יענו על זה? ההוא מבא אליהו לכדתניה. את הפסוק הזה הם צריכים, כמו שכתוב בברייתא. בשבתך בביתך פרט לעוסק במצווה, ובלכתך בדרך פרט לחתן. מכאן אמרו, הכונס את הבתולה פטור, ואת האלמנה חייב. חוץ ממה שכתוב בשוכבך ובקומך, יש עוד שני דברים שכתובים שם. בשבתך בביתך ובלכתך בדרך. מזה לומדים בית שמאי, שם על פי הברייתא הזאת, בשבתך בביתך פרט לעוסק במצווה, כלומר, כשאדם יושב בביתו, זה כאילו מובטל, אין לו מה לעשות שם.
אז זה בא למעט, שאם הוא עוסק במצווה, פטור מן המצווה, ובלכתך בדרך, פרט לחתן. מכאן אמרו הכונס את הבתולה פטור, ואת האלמנה חייב. הגמרא בהמשך מסבירה למה יש הבדל בין חתן שכונס את הבתולה לבין אלמנה. שואלת הגמרא, מה היא משמע? יש כאלה שגורסים, קוראים את זה מאי משמע, כלומר מאיפה משמע. אבל בכל מקרה הכוונה, מאיפה יוצא העניין הזה שאתה לומד שבשבתך בביתך פרט לעוסק במצווה? אומרת הגמרא, אמר רב פפא, כי דרך. בהמשך כתוב, לכתך בדרך. אז זה קיש, בשבתך בביתך ולכתך בדרך. אמר רב פפא, כי דרך. מה דרך רשות? אף כל רשות. אומר רב פפא, כתוב בשבתך בביתך ובלכתך בדרך. הקיש את בשבתך בביתך ובלכתך בדרך. כמו שדרך אדם הולך לדבר הרשות, כך גם בשבתך בביתך, מתי הוא מחויב לקרוא קריאת שמע? רק אם הוא יושב בבית בדברי רשות. אבל אם עוסק במצווה, פטור מן המצווה. שואלת הגמרא, מי לא עסקנן דקאזי לדבר מצווה ואפילו אחי אמר רחמנה ליקרה? למה החלטת שבלכתך בדרך זה הולך לדבר הרשות? בלכתך בדרך יש כל מיני, יש אדם שהולך גם לדבר מצווה. אז למה אתה מכריח לומר, בלכתך בדרך זה לדבר הרשות, עד כדי כך שמזה אתה לומד, גם בשבתך בביתך הולך לדבר הרשות. מאיפה זה ברור מתוך הפסוק? אומרת הגמרא, אם כן, לכתוב רחמנה בשבת ובלכת. מספיק שיהיה כתוב בשבת, ואתה מבין שמי זה בשבת? זה מדבר עליך, כשאתה יושב או כשאתה הולך. מהי בשבתך? ובלכתך, כתוב את הקף הסופית הזו לומר, בשבת דידך, שאתה יושב לענייני הצרכים הפרטיים שלך, לא שענייני דבר מצפה. ובלכת דידך, הודם חייבת. רק אז אתה חייב בקריאת שמה, הדם מצווה פטירת. אבל אם אתה הולך או בבית עוסק בענייני מצווה, העוסק במצווה פטור מן המצווה. מזה למדו שפרט לא עוסק במצווה. יהכי אפילו כונס את האלמנה נמי. שואלת הגמרא, אם כך, שהעוסק במצווה פטור מן המצווה, והגמרא מבינה שזה גם הטעם של חתן, למה חתן פטור? בגלל שהוא נקרא עוסק במצווה. אז אם כן, אפילו כונס את האלמנה גם כן, מה ההבדל בין אם הוא כונס את הבתולה או את האלמנה? מתרצת הגמרא, היי תריד והי לא תריד. כלומר, הטעם בחתן, שאף על פי שהוא לא נמצא בשעת קיום המצווה, הוא פטור, למה? כי הוא תרוד לקראת זה שהוא הולך לקנוס את הבתולה. אבל אם הולך לקנוס את האלמנה, הוא לא תרוד. למה בבתולה הוא תרוד? כותב רשי, שתרוד במחשבת בעילת מצווה. מה שאין כן באלמנה זה משהו אחר. שואלת הגמרא, אם משום תרדה, אם כל הפטור של החתן בכונס את הבתולה זה משום תרדה, אבל לא מטעם עוסק במצווה, אפילו טבעה ספינתו בים, נמי. אז כל תרדה תפתור אותו. למה אתה אומר דווקא חתן? כל אדם שתרוד מאיזה עניין, טבעה ספינתו בים, הוא לא מרוכז, תאמר לו שהוא פטור מלקרוא קריאת שמע. וחיתם האחי נמי, אולי תרצה לומר, הנה חינמי, כן? כל אדם שתרוד גם בענייני עסקים שהפסיד בבורסה, טבעה ספינתו בים, גם כן יהיה פטור. זה לא יכול להיות. למה? למה אמר רבי אבא בר זבדה אמר רב, אבל חייב בכל המצוות האמורות בתורה, חוץ מן התפילין, שהרי נאמר בהם פאר, שנאמר פארך חבוש עליך. כלומר, האבל, אף על פי שהוא תרוד מאוד, יש לך תרוד יותר מאבל, שנפטר לו מישהו והוא ממש מרגיש כאילו... יש אבל שנמצא במצב שמרגיש שזהו, הוא לא יחיה יותר מהאסון שקרה לו. ובכל זאת, אף על פי שהוא תרוד, כתוב שאבל חייב בכל המצוות חוץ מתפילין. למה? לא בגלל תרדה, כי בתפילין כתוב פארך חבוש עליך, התפילין נקראים פאר, והאבל מתגולל בצער שלו, אז לכן פטור מהתפילין. אז אם כן רואים שתרדה לא פותרת מקריאת שמע, מתרצת הגמרא, התם תריד תרדה דמצווה, הכה תריד תרדה דרשות. כלומר, אמנם אצל החתן הפטור שלו הוא פטור של תרדה, אבל לא כל תרדה פותרת. רק אם מצטרפים שני דברים, שהוא גם תרוד בגלל שכונס את הבדולה ולא את האלמנה, וגם התרדה הזאת היא תרדה ששייכת לדבר מצווה, שהוא הולך להתחתן. לכן הוא פטור. אבל תרדה דרשות לבד זה לא סיבה כדי לפטור. כאן בהמשך כתוב, הוא בית שמי, אבל... המפרשים כאן כותבים שהשורה הזאת נמחקת, יש פה טעות דפוס במשפט הזה. אפשר לראות את זה בהגאות הבח, במערשה. שואלת הגמרא, הוא בית הלל, מה יענו על ובלכתך בדרך? הרי בית שמה יראו שהוא תובלכתך בדרך, צריכים לדרוש מזה לפתור את החתן, שהחתן פטור. בגלל שהוא תרו תרדה במצווה, פטור מקריאת שמה.
אז אם המילים האלה תפוסות כבר לעניין חתן, אתה לא יכול לומר שהובלכתך בדרך בא לגלות כדי ללמוד מזה דבר אחר, ולומר שהוא בשוכבך ובקומך, זה לאו דווקא. את המילים האלה צריכים אותם. אם זה תפוס לדרשה מסוימת, אתה לא יכול לדרוש מזה עוד דבר. אומרת הגמרא, ובית הלל אמרה, ממלש מאמינה, דאפילו בדרך נמי קרה. אומרים בית הלל, נכון שכשפסוק תפוס לדרשה אחת, אתה לא יכול לדרוש דרשה אחרת. אבל כאן, בלי לדרוש דרשה אחרת, עצם המילים מלמדות אותך, ובלכתך בדרך. עצם זה שהתורה אומרת שבלכתך בדרך אפשר, אז מזה אתה רואה שלא חייב להיות שוכב ועומד. אם היינו באים לדרוש דרשה ממש בפני עצמה, אז כשפסוק תפוס לדרשה אחת, אתה לא יכול לומר שהייתור בא ללמד עוד משהו, כי הייתור כבר תפוס. אבל כאן זה לא מהייתור, אלא מהניסוח של הפסוק. שעצם זה שהתורה אומרת, ובלכתך בדרך, המידע לכשעצמו של המילים האלה, שאתה יכול ללכת ולקרוא קריאת שמה. זה כבר מלמד אותך שבשוכבך ובקומך, לאו דווקא צורה של שכיבה או קימה. תנו רבנן. בית הלל אומרים, עומדין וקוראין, יושבין וקוראין, ומתין וקוראין, הולכין בדרך וקוראין, עושין, או עוסקין, יש כאן גרסה, עוסקין במלאכתן וקוראין. כלומר, כשקוראים קריאת שמה, יכולים לעשות את כל הפעולות האלה וגם לקרוא קריאת שמה. ומעשה ברבי ישמעאל ורבי אלעזר בן עזריה, שהיו מסובין במקום אחד. אז הסבה שלהם היו יושבים על כמין מיטות קטנות כאלה, והיו ממש מסבים, נשענים על הצד, זה היה צורת ההסבה של הימים ההם. והיה רבי ישמעאל מוטה, ורבי אלעזר בן עזריה זקוף. רבי ישמעאל היה ממש מסב, מוטה על הצד, ורבי אלעזר בן עזריה היה יושב זקוף. כיוון שהגיע הזמן קריאת שמה, הגיע הזמן קריאת שמה של ערבית, היתה רבי אלעזר וזקף רבי ישמעאל. רבי אלעזר שהיה זקוף, היתה. למה? כדברי בית שמאי, שצריך להיות בשוכבך. ורבי ישמעאל זקף. אמר לו רבי אלעזר בן עזריה לרבי ישמעאל, ישמעאל אחי, אמשול לך משל למה הדבר דומה. משל לאחד שאומרים לו זקנך מגודל. תאר לך אדם שאומרים לו, יש לך זקן גדול, יפה, מפארים אותו על הזקן המשובח שיש לו, על הצורה שהוא נראה. אמר להם, יהיה כנגד המשחיתים. אם אתם אומרים שזה זקן יפה, אני הולך לגלח אותו, הולך להשחית אותו. משבחים אותך, אדרבה, תשאיר את זה. אז הוא אומר לו, אף אתה כך, אף כך אתה. כל זמן שאני זקוף, אתה מוטה. כשאני ישבתי זקוף, תהיית מוטה. עכשיו כשאני איתתי, זה כמו שאני אומר לך, שאתה עושה דבר נכון, אני מחמיא לך, שאתה מוטה, וגם אני עכשיו מוטה כמוך, אתה זקפת, בדיוק עכשיו אתה עושה את ההפך. דווקא עכשיו שהגיע הזמן קריאת שמע של ערבית, במקום להישאר מוטה, אתה מזדקף. אמר לו, אני עשיתי כדברי בית הלל, ואתה עשית כדברי בית שמאי. אמר לו, אני זקפתי כדי שיבינו שההלכה כבית הלל, נכון שלפי בית הלל אפשר להיות מוטה, אפשר להיות זקוף, אבל אני עשיתי כבית הלל שאפשר גם להיות זקוף. ואתה עשית כדברי בית שמאי שאין הלכה כמותם. עצם זה שאתה כעת היטאת, אתה בעצם עשית כבית שמאי והלכה לא כך. ולא עוד, מה הוא התכוון בוולא עוד? למה הוא בא להוסיף את הוולא עוד? הוא בא לומר לו, אם כך תשאל אותי, הרי לבית הלל אפשר כך ואפשר כך, אז מה אכפת לי להישאר מוטה? אלא שמא יראו התלמידים, ויקבעו הלכה לדורות. מהי ולא עוד? וחיתמה בית הלל נמי אית לאומתין. למה הוסיף את הוולא עוד? זה מסבירה הגמרא. אולי תרצה לומר שלבית הלל הרי אפשר גם להטות, אז למה אני כעת זקפתי? הנה מילה דמטה ואתה מעיקרה. באופן שהוא היה כבר מוטה לפני כן, והגיע הזמן של קריאת שמה, אז אומרים בית הלל, אתה לא חייב להזדקף, אתה יכול להישאר מוטה ולהמשיך לקרוא. אבל הכה, אבל כאן, כיוון דהדהשת אבית הזקוף. עד עכשיו אתה היית זקוף. והשת מוטה, ובדיוק כשהגיע הזמן של קריאת שמה, אתה צריך לקרוא קריאת שמה, היטאת. אמרה שמה מינה כבית שמאי סבירה להו. שמא יראו התלמידים ויקבעו הלכה כדורות. ויקבעו הלכה לדורות. כלומר, אתה שהיית זקוף, היטאת. אני שהייתי מוטה, אם הייתי ממשיך להטות, מה היו רואים התלמידים? שהנה שני החכמים הגדולים, מתים, זה היה מוטה לפני, זה היה זקוף והיטה, משמע שההלכה כבית שמאי. היו לומדים מזה הלכה לדורות, יקבעו הלכה כדורות שההלכה כבית שמאי. לכן אני הייתי חייב, זאת אומרת זה שאתה היטאת, זה חייב אותי להזדקף. למה? כדי שיבינו כולם שההלכה לא כך, שלא הבינו שאני מסכים איתך שצריך להיות מוטה. מה בעצם הוויכוח ביניהם? מה יש בזה אם רוצה להחמיר? שאלנו גם במשנה, רבי טרפון, יחמיר כמו בית שמאי, אמרו לו,
כדאי היית לחוב בנפשך. למה? הוא רוצה להחמיר, מה יש בזה? גם כאן, מה יש בזה שרבי אלעזר מחמיר, ושאירו התלמידים יחמירו, אז מה? בזה אני חושב שההבדל הוא בין הימים ההם לבין הימים של היום. בזמנם לא היה את הכתיבה של התורה שבעל פה. בזמן בית שמאי ובית הלל, התורה שבעל פה, הוא עברה בעל פה מדור לדור. רק רבי יהודה הנשיא העלה את הדברים על הכתב. היום, אדם שרוצה להחמיר, אין עם זה בעיה. למה? כי פותחים את הספר, רואים כתוב ההלכה שמותר, והמחמיר תבוא עליו ברכה. אז מי שרוצה להחמיר, יחמיר. יש מחלוקת בין שני גדולי הפוסקים בדור שלנו, והאדם יודע, זה הרב שלי, אבל עכשיו רוצה להחמיר כמו השני, אין עם זה בעיה. כי יודע, אני מחמיר. לא יצא מזה תקלה לדורות שיתעו ויחשבו שככה הלכה, שהחומרה הפכה להיות הלכה. אבל בזמנם, שהתורה הייתה בעל פה, כל התורה שבעל פה לא כתבו אותה. אם היו רואים את שני החכמים האלה, שהם מוטים, זה היה מוטה, נשאר מוטה. רבי אלעזר היה זקוף, היטה. או רבי טרפון, שביקש להחמיר, אז, מכיוון שהיו לומדים מתוך ההנהגה של החכמים, היו עלולים לטעות בהלכה, ובמקום להבין שהם החמירו, היו חושבים שככה ההלכה. לכן הוא אומר לו, אסור לנו להחמיר. כי אם אנחנו נחמיר, יהיה טעות בהלכה. תיפסק ההלכה לדורות, יקבעו הלכה לדורות, שההלכה כמו בית שמאי. וזה לא נכון. ההלכה היא שמותר. מאיפה הם ידעו שזה רק חומרה? מה שאין כן בזמננו, אין שום בעיה להחמיר. כי בזמננו, אדם יודע, זה ההלכה כתוב. ההלכה שמותר, ומי שרוצה להחמיר, תבוא עליו ברכה. תני רב יחזקאל. עשה כדברי בית שמאי, עשה. כדברי בית הלל, עשה. רב יחזקאל שנה את הדין הזה, שאדם שעושה כדברי בית שמאי יכול, כבית הלל יכול, כמו שראינו תנאים שביקשו להחמיר, כמו בית שמאי. רב יוסף אמר, עשה כדברי בית שמאי, לא עשה ולא כלום. רב יוסף אומר שזה לא נכון. לא טוב להחמיר כדברי בית שמאי, עד כדי כך שהוא ניסח שאדם שעשה כדברי בית שמאי והיטה, לא עשה כלום. באמת, הפוסקים כאן דנים, מה הכוונה לא עשה כלום? האם הכוונה שאפילו לא יצא ידי חובה? אם היטה לקרוא כדברי בית שמאי, זה אומר שלא יצא ידי חובה? אלא לא עשה כלום, הכוונה שלא יצא מזה שום דבר. לצאת ידי חובה יצא, אבל לא הרוויח שום דבר. דתנן, מי שהיה ראשו ורובו בסוכה, ושולחנו בתוך הבית, באמת, הוא רוצה להביא דוגמה, להראות לך שהמחמיר כצד אחד לא עשה כלום. מי שהיה ראשו ורובו בסוכה, ושולחנו בתוך הבית. הסוכה מאוד קטנה, יש בה שיעור מאוד צפוף, ואין לו מקום הרבה. הוא עצמו יושב בסוכה, אבל השולחן נמצא בתוך הבית, אז ראשו ורובו, החלק שעל הכיסא, נמצא בסוכה. אבל החלק של הרגליים שקדימה נמצאים בתוך הבית, כי השולחן בתוך הבית, ורגליו מתחת השולחן. בית שמאי פוסלים, ובית הלל מכשירים. אמרו להם בית הלל לבית שמאי, מעשה שהלכו זקני בית שמאי וזקני בית הלל. כלומר, החכמים בדור שלפנינו, זקני בית שמאי וזקני בית הלל, לבקר את רבי יוחנן בן אחורנית, מצאו שהיה ראשו ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית. היה מקרה כזה, שכך היה, ולא אמרו לו כלום. לא יראו שום דבר. משמע שזה קשר. למה לא יראו לו? אפילו זקני בית שמאי לא יראו לו. אמרו להם, משם ראיה. דווקא הפוך, משם יש ראיה, כי הסיפור לא היה כמו שאתם אומרים, שהם לא אמרו כלום. אף הם אמרו לו, אם כן, היית נוהג, לא קיימת מצוות סוכה מימיך. אמרו לו, אם זו הסוכה הקבועה שלך בכל שנה, אז לא קיימת מצוות סוכה מימיך. למה? כי אם רק ראשך ורובך בסוכה, ולא כולך בתוך הסוכה, השולחן נמצא בתוך הבית, אז ממילא לא יצאת ידי חובה של סוכה אף פעם. מי אלה שאמרו לו? זקני בית שמאי. כלומר, בית שמאי אומרים לבית הלל, בדור שלפנינו זקני בית שמאי יעירו לו לאותו חכם, שאם הוא נהג כדברי בית הלל, לא יצא ידי חובתו. אז כמו שרואים שאלה שנהגו כבית הלל לא יצאו ידי חובה לדעת בית שמאי, מזה לומדים שגם אדם שנוהג כבית שמאי, פה במקרה שלנו שהייתה כדברי בית שמאי, אף על פי שלכאורה הוא לא עשה כלום, הוא רק קרא קריאת שמה בהטייה. לא יצא ידי חובה לדעת בית הלל, מכיוון שהוא הקפיד לעשות דווקא דבר שהוא מנוגד לפשט הפסוק שהוא בלכתך בדרך, שיכול לעשות את זה איך שהוא רוצה. כלומר, אם היה מוטה והמשיך להיות מוטה, אז זה בסדר, לא חייב להזדקף. אבל אם הוא היטה את עצמו בכוונה, בגלל שכתוב בשוכבך כדעת בית שמאי, לא יצא ידי חובה. ובאמת, מהמשך הגמרא הזו, משמע שהביאור לפני כן שלא עשה כלום, שלא יצא ידי חובה אם היטה כדברי בית שמאי.
רב נחמן בר יצחק אמר, עשה כדברי בית שמאי, חייב מיטה. דתנן, אמר רבי טרפון, אני הייתי בא בדרך והתאתי לקרות כדברי בית שמאי, וסיכנתי בעצמי מפני הליסטים. אמרו לו, כדאי היית לחוב בעצמך שעברת על דברי בית הלל. כלומר, לא רק שלא יצא ידי חובה, אלא גם אם החמיר על עצמו כדברי בית שמאי, זה חמור כל כך עד כדי כך שחייב מיטה. למה? כנראה שעיקר הטעם הוא מצד שעלולים לטעות ולקבוע הלכה לדורות כדברי בית שמאי, כי אנשים לא ידעו שזה רק חומרה, יחשבו שכך עיקר הדין. אלא משמע מהגמרא שמכיוון שהלכה כבית הלל, התורה היא תורת אמת. מכיוון שהלכה כבית הלל, אי אפשר ללכת ולעשות כבית שמאי. עד כדי כך שהחמירו כל כך בדבר. נעבור למשנה הבאה. בשחר מברך שתיים לפניה ואחת לאחריה. ובערב מברך שתיים לפניה ושתיים לאחריה, אחת ארוכה ואחת קצרה. המשניות הקודמות דיברו במה שנוגע לזמן קריאת שמה, ואחר כך לאיך לקרוא קריאת שמה, באיזו צורה. המשנה הזאת מתקדמת הלאה, עוברת לשלב של הברכות שלפני ולאחרי קריאת שמה. אז בשחר מברך שתיים לפניה, מה זה שתיים לפניה? יש לנו את ברכת יוצר אור, ואחר כך את אהבת עולם או אהבה רבה, כל אחד לפי גרסתו, כמו שנראה בהמשך בגמרא, ואחת לאחריה, שזה יציב ונכון, עד ברוך אתה השם גאל ישראל. ובערב מברך שתיים לפניה, שזה אשר בדברו מעריב ערבים, ואחר כך בסוף, הבוחר בעמו ישראל באהבה. ושתיים לאחריה, אחרי קריאת שמה, יש לנו את ברוך אתה השם גאל ישראל, שזה בסוף ואמונה כל זאת, ואחר כך השכיבנו, שזה השומר את עמו ישראל לאדמן. אחת ארוכה ואחת קצרה. כלומר, השתיים שלאחרי, זה הולך על הסוף, השתיים שלאחריה בערב, אחת ארוכה, שזה ואמונה, שזו ברכה ארוכה, ואחת קצרה, שזה ברכת השכיבנו. מקום שאמרו להאריך, אינו רשאי לקצר. לקצר, אינו רשאי להאריך. כלומר, צריך להיצמד לנוסח שתקנו חכמים, כי יש בזה עניין, לא סתם עשו כך. לחתום, אינו רשאי שלא לחתום. מקום שתקנו לחתום, כלומר, שיהיה חתימה בברכה, כמו למשל, מתחיל, ברוך אתה השם, יוצר אור ובורא חושך וכו', ואחר כך יש לו את חתימת הברכה, ברוך אתה השם, יוצר המאורות. אז יש חתימה. אז אינו רשאי שלא לחתום. שלא לחתום, אינו רשאי לחתום. ברכות שתקנו חכמים לברך אותם בלי חתימה, אלא רק יש ברכה בהתחלה ואין חתימה בסוף, אינו רשאי להוסיף מעצמו ולשנות, צריך להיצמד את תקנות חכמים. כותב רש"י, מה הדוגמה לזה שלא לחתום? כגון ברכת הפירות ומצוות. יש ברכת הפירות שאדם מברך על פרי שהוא אוכל או על מצווה שהוא מקיים, אז יש שם ברכה ואין בזה חתימה אחר כך, אינו רשאי לחתום, אלא חייב להיצמד לתקנות חכמים. שואלת הגמרא, מה היא מברך? על מה זה הולך? על תחילת המשנה. בשחר מברך שתיים לפניה. מה הוא מברך? מה אלה השתיים שלפניה? אמר רבי יעקב, אמר רבי הושעיה, יוצר אור ובורא חושך. הברכה הראשונה שמתחיל בה זה יוצר אור ובורא חושך. שואלת הגמרא, ולמה יוצר אור ובורא נוגה? בדרך כלל משתדלים לא להשתמש במילים שיש להם משמעות שלילית. חושך זה משמעות שלילית. לוקחים מילה נרדפת. נוגה זה מילה יותר נקייה מאשר חושך. אומרת הגמרא, כדכתיב כאמרינן, אנחנו צמודים לפסוק. בפסוק כתוב, יוצר אור ובורא חושך. שואלת הגמרא, אלא מעתה עושה שלום ובורא את הכל? ככה מגיעים כאן. מי כאמרינן כדכתיב? אלא כתיב רע וקרנן הכל, לשנה מעליה. אחנמי, למה לא נוגה? אומרת הגמרא, בהמשך מה אנחנו אומרים? יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. בפסוק איך כתוב? עושה שלום ובורא רע. למה לא אומרים ובורא רע? משנים קצת. בגלל שאף על פי שזה לשון הפסוק, לא רוצים להשתמש במילה רע, אז לוקחים לשון לשנה מעליה, לשון יותר מעולה, יותר עדינה. אז אם כן, אם בסוף הפסוק אתה לא נצמד לפסוק, למה בהתחלה כן? אומרת הגמרא, אלא אמר רבה, יש לנו כלל גדול, כל מקום שכתוב אלא, זה אומר, זה בא לדחות את התירוץ הקודם, ולתת תירוץ אחר במקום. זאת אומרת, התירוץ עכשיו הוא לא בגלל שנצמדים לפסוק, לא זה ההסבר, אלא מסיבה אחרת. למה אומרים יוצר אור ובורא חושך? כדי להזכיר מידת יום בלילה ומידת לילה ביום. להזכיר את גדולת השם שלעניין היום, שיש את האור של היום להזכיר אותו בלילה, ואת החושך של הלילה להזכיר ביום. שזה אגב נציין שהלשון יוצר אור ובורא חושך,
על אור אמר לשון יצירה, ועל חושך אמר לשון בריאה. ידוע שבריאה זה בריאת יש מאין. לא היה ונהיה, זה נקרא בריאה. ויצירה זה כשלוקחים דבר שהוא כבר קיים ועושים בו צורה. כמו ויצר השם אלוקים את האדם, אפר מן האדמה. האפר כבר קיים, שהוא ברא אותו לפני כן, ורק עשה צורה. אבל בראשית ברא אלוקים, זה בריאת יש מאין. ופה רואים שבניגוד למה שאנחנו חיים ככה בעולם החומרי שלנו, נראה שמה זה חושך? זה היעדר האור. כאילו שאור זה יצירה, אתה צריך להדליק מנורה, וכשאין אור, המצב הטבעי הוא חושך. אבל האמת היא שמכיוון שהקדוש ברוך הוא, כתוב שכשברא את העולם, אז הוא הוציא הערה גדולה שמזה נברא הכל. אז המציאות הקיימת זה האור. המציאות הטבעית זה אור. אבל הוא ברא את החושך. זאת אומרת, דווקא החושך הוא הדבר הלא טבעי. היה צריך לברוא את החושך, כי הקדוש ברוך הוא שהוא מקור כל האורות, הרוחניים, הגשמיים, נהורה, כל האור נמצא אצל הקדוש ברוך הוא. אז המצב הטבעי של העולם שצריך להיות זה רק אור. כדי לאפשר את החושך, היה צריך לברוא אותו יש מאין. החושך הוא דווקא בריאה. אצלנו אנחנו חיים בעולם הפוך, אז מצטייר אצלנו בצורה כזאת. נמשיך הלאה. שואלת הגמרא, בישלמה מידת לילה ביום, כי דאמרינן יוצר אור ובורא חושך. אלא מידת יום בלילה, איך היא משכחת לה? איפה מזכירים את היום בערבית? אמר אביי, גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור. אז הנה מזכירים את זה שם. ואידך מהי? מהי הברכה השנייה של הבוקר? אמר רב יהודה אמר שמואל, אהבה רבה. וכן הורה לרבי אלעזר לרבי פדת ברא, אהבה רבה. כך גם הורה רבי אלעזר לבנו רבי פדת, שצריך לומר אהבה רבה. תניא נמי אחי, אין אומרים אהבת עולם, אלא אהבה רבה. ורבנן אמרה, אהבת עולם. וכן הוא אומר, ואהבת עולם אהבתיך, על כן משכתיך חסד. והיום מנהג הספרדים לומר אהבת עולם, והאשכנזים אומרים אהבה רבה. אמר רב יהודה אמר שמואל, השכים לשנות עד שלא קרא קריאת שמע, צריך לברך. אדם שקם בבוקר ומבקש ללמוד תורה, לכן אמר השכים, קם מוקדם, ורוצה ללמוד תורה, עד שלא קרא קריאת שמע, צריך לברך. קריאת שמע, כוונה קריאת שמע עם ברכותיה. אז אם הוא לומד לפני שקרא קריאת שמע עם ברכותיה, צריך לברך את מה? את ברכת התורה, כי אסור ללמוד בלי ברכה. מי שקרא קריאת שמע, אין צריך לברך, שכבר נפטר באהבה רבה. לאחר שקרא קריאת שמע עם ברכותיה, הוא כבר לא צריך יותר לקרוא לברך את ברכות התורה. למה? כי בברכה עצמה של אהבה רבה או אהבת עולם, לפי מי שאומר אהבת עולם, יש כבר את המילים שהם תחליף לברכת התורה. מה הם? כותב רש"י, שכבר נפטר באהבה רבה שיש בה מעין ברכת התורה. ותן בליבנו ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך וכו'. כל זה, זה תחליף לברכות התורה, לכן לא צריך לחזור ולברך ברכות התורה. נפטר באהבה רבה. אמר רב הונא, למקרא צריך לברך, ולמדרש אין צריך לברך. הוא אומר הלכה של ברכת התורה בלי קשר לקרא קריאת שמע, אלא אומר שבכלל, על מה צריך לברך ברכות התורה? רק על מקרא, על הפסוקים. אבל מדרש אין צריך לברך. ורבי אלעזר אמר, למקרא ולמדרש צריך לברך. המדרש דורש את הפסוקים, אז גם הוא יש לו משקל של מקרא. לכן, על זה כן צריך לברך. למשנה, שזה תורה שבעל פה, זה אין צריך לברך. ורבי יוחנן אמר, אף למשנה נמי צריך לברך. גם משנה, שזה הבסיס של התורה שבעל פה, גם צריך לברך ברכות התורה. אבל התלמוד, שזה הליבון והבירור של דברי המשנה, זה אין צריך לברך. ורבה אמר, אף לתלמוד צריך לברך. דאמר רב חייא בר אשי, זמנין סגיאין אבקאים נקמי דרב לתנוי הפרקין בספרה דבר רב, שהרי אמר רב חייא בר אשי, פעמים הרבה, אבקאים נא, היינו עומדים לפני רב, לתנוי הפרקין לשנות את הפרקים בספרה דבר רב, שזה עניין של תלמוד, הווה מקדים וכמה שידע ובריך ומתנה לן פרקין. ולפני שהיינו מתחילים את הלימוד, היה מקדים קודם לרחוץ את ידיו, היה רוחץ ידיו ואחר כך מברך ברכות התורה, ומתנה לן פרקין, רק אז היה מלמד את התלמוד. אז אתה רואה שגם תלמוד צריך ברכות התורה, הנה מעשה רב שכך רב היה נוהג. ככה הלכה גם. הלכה שגם על תלמוד, כל דברי תורה, צריך קודם כל לברך ברכות התורה, שאסור ללמוד לפני שקוראים, לפני שמברכים את הברכות. מהי מברך? אמר רב יהודה אמר שמואל, אשר קדשנו מצוותיו וציוונו לעסוק בדברי תורה. פה בגיליון הש"ס מביא רבי עקיבא איגר, שבריף הגרסה על דברי תורה.
אז יש גרסה לעסוק בדברי תורה ויש גרסה על דברי תורה. ורבי יוחנן מסיים בהכי, רבי יוחנן כשהיה מברך, היה מסיים, ממשיך הלאה, הערב נא השם אלוקנו, דברי תורתך בפינו, ופיות עמך בית ישראל, ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך, ועוסקי תורתך. גם כאן יש גרסה שמביא גיליון השס מעריף, ולומדי תורתך לשמה. ברוך אתה השם, המלמד תורה לעמו ישראל. זאת אומרת, הוא היה מוסיף גם תפילה, וחותם בברכה, ברוך אתה השם, המלמד תורה לעמו ישראל. ורב המנונה אמר, רב המנונה היה נוהג לומר את הברכה, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה השם, נותן התורה. אמר רב המנונה, זוהי מעולה שבברכות. הוא אומר שהנוסח הזה, זה הנוסח הכי מעולה יותר מכל הברכות. הלכך, מסיקה הגמרא, למרין הוא לכול הוא. לכן צריך לומר את כל הברכות שראינו עכשיו, וכך עושים היום. אומרים את כל הברכות האלה. נעבור לפסקה הבאה. תנן התם, אמר להם הממונה, ברכו ברכה אחת, והם ברכו וקראו עשרת הדיברות, שמע והיה עם שמוע, ויומר, וברכו את העם ג' ברכות, אמת ויציב, ועבודה, וברכת כהנים. ובשבת מוסיפין ברכה אחת למשמר היוצא. תנן התם, שם במשנה, זה חוזר על מסכת תמיד, שם המשנה עוסקת בהקרבת קורבן תמיד של שחר, והסדר של עבודת הכהנים בבית המקדש. אמר להם הממונה, זה הסגן כהנים, שהיה ממונה על הסדר של הדברים, היה מכריז ואומר, ברכו ברכה אחת. כך היה קורא לכהנים, לאחר שכבר סידרו את האיברים על הכבש של המזבח, היו מולכים אותם, ואז היו הולכים להתפלל. היה אומר להם הממונה, ברכו ברכה אחת, והם ברכו. לא כתוב כאן איזה ברכה, זה הגמרא תכף תגיד איזה ברכה הם ברכו. וקראו עשרת הדיברות, שמע, והיה עם שמוע ויומר. היום אנחנו אומרים את שמע, והיה עם שמוע ויומר, בלי עשרת הדיברות. בהמשך הגמרא דנה למה הורידו היום את עשרת הדיברות. וברכו את העם ג' ברכות, אמת ויציב, ועבודה, וברכת כהנים. מה זה עבודה? כותב רש"י, בשביל העבודה שעשו היום מברכין אחריה, רצה השם אלוקנו, עבודת עמך ישראל, ואישי ישראל ותפילתם תקבל ברצון, ברוך המקבל עבודת עמו ישראל ברצון. זה היה הברכה הנוספת שהיו מברכים על העבודה בבית המקדש. היום מה שיש לנו זה אמת ויציב, ויש את ברכת כהנים שמברכים גם כן בחזרה של השליח ציבור. הם היו שם מברכים במקום אמת ויציב, עבודה וברכת כהנים. ובשבת מוסיפין ברכה אחת למשמר היוצא. גם זה הגמרא בהמשך תלמד אותנו איזו ברכה היו מוסיפים למשמר היוצא. מהי ברכה אחת? השאלה הזאת מהי ברכה אחת זה לא הולך על הסוף. ובשבת מוסיפין ברכה אחת. זה הולך על ההתחלה. אמר להם הממונה, ברכו ברכה אחת והם ברכו וקראו. איזו ברכה הם ברכו לפני קריאת שמע? כי הדר רבי אבא ורבי יוסי בר אביי קלעו להו עטרה. שני החכמים האלה הגיעו לאותו מקום. באו מניו, אנשי המקום שאלו אותם, מהי ברכה אחת? לא אבא בידיו. לא היה בידם, כלומר לא ידעו לענות להם איזו ברכה היו הכהנים מברכים לפני שהיו אומרים את שמע ישראל כשהיה בית המקדש קיים. ואתו שאלו לרב מתנה, לא אבא בידי. שאלו גם את רב מתנה, הוא לא ידע. כי אצלנו יש לפני קריאת שמע שתי ברכות. יש יוצר אור, ויש אחר כך אהבה רבה או אהבת עולם, תלוי איך שגורסים. אז איזו ברכה מבין שתי הברכות האלה היו מברכים? אז לא ידעו. עתו שאלו לרב יהודה, באו ושאלו את רב יהודה, אמר להו, אחי אמר שמואל, כך קיבל מרבו משמואל, אהבה רבה. הברכה שהם מברכים זה לא יוצר אור, אלא הברכה השנייה. ואמר רבי זרקה, אמר רבי ימי, אמר רבי שמעון בן לקיש, יוצר אור. בדרך כלל, כשיש מחלוקת, אז המילה אמר באה בסוף. הדעה הראשונה, אמר פלוני, ופלוני אמר כך וכך. פה המילה אמר באה בהתחלה. אז יש כאלה שכותבים בצד, אולי שגיגת הדפוסו, כי צריך להיות את האמר בסוף. אבל אם נשאיר את הגרסה כמו שהיא ואמר, אז צריך לומר שכל זה המשך אחד של דברי רב יהודה, שהכל ברצף אחד. על כל פנים, יש פה שתי דעות. דעה ראשונה שהברכה האחת שהיו מברכים בבית המקדש זה היה אהבה רבה, דעה שנייה יוצר אור. כי עתה רב יצחק בר יוסף אמר, כשבא רב יצחק בר יוסף, אמר, הדר רבי זרקה לאו בפירוש יתמר, אלא מכללה יתמר, מכלל הדברים. כלומר, הדברים האלה שרבי זרה, שמפורסם בשמו, שאמר שהברכה היא יוצר אור, ולא כמו ששמואל אמר שזה אהבה רבה,
זה לא שהוא אמר את זה בפירוש, אלא מתוך הדברים שהוא דיבר בעניין, אמר, על המשנה הזו אמר איזה עניין, מתוך זה דייקו שכנראה שכך הוא סובר שהברכה היא יוצר אור, ומכיוון שזה רק דיוק, אז ייתכן שהדיוק הזה לא נכון. וגם הוא מסכים שהברכה היא אהבה רבה. כי עד הרב יצחק בר יוסף אמר, עד הרבי זרק עליו בפירוש התמר. זה לא שהוא אמר כך בפירוש, אלא מכללה התמר. מכלל דבריו כך למדו. מה הוא אמר? דאמר רבי זרק אמר רבי, אמר רבי שמעון בן לקיש, זאת אומרת, ברכות אין מעכבות זו את זו. על המשנה הזאת, של אמר להם הממונה, על זה אמר רבי זרקה בשם ריש לקיש, זאת אומרת, אם הם היו מברכים ברכה אחת לפני שהיו קוראים קריאת שמע ועשרת הדיברות וכו', מזה משמע ששתי הברכות, יוצר אור ואהבה רבה, לא מעכבות זו את זו. אלא אפשר לברך ברכה אחת ולא צריך את השנייה. ומזה דייקו שהוא סובר שהברכה היא יוצר אור ולא הברכה השנייה. איך מדייקים? היא אמרת בשלמה יוצר אור, יבוא טוב אם תאמר שהברכה היא יוצר אור, זו הברכה האחת שהיו מברכים, כך לדעת רבי זרקה. היא אמרת בשלמה יוצר אור אבו אמרה, זו הברכה שהיו אומרים, היינו דברכות אין מעכבות זו את זו. אז מובן מאיפה הוא דייק שהברכות לא מעכבות זו את זו. למה? דלקה אמרה אהבה רבה. כי אם הוא אומר שהיו מברכים ברכה אחת, ומה הברכה האחת הזו? אם תאמר שזה רק יוצר אור, אז ממילא מובן מאיפה הוא יודע שברכות אינן מעכבות זו את זו. כי אתה יכול לברך את שתי הברכות, הכהנים שם יכלו לברך את שתי הברכות. אז למה ברכו יוצר אור ולא המשיכו אהבה רבה? הרי הגיע הזמן של שתי הברכות האלה, אפשר לברך את שניהם, כמו שעד היום בבתי כנסת. אבל לא, בבית המקדש הם אומרים רק את הברכה הזאת. אז משמע שהברכות לא מעכבות זו את זו, אפשר לומר את זה ולא לומר את זה. אלא היא אמרת אהבה רבה אבו אמרה, אבל אם תאמר שהם שהיו עובדים בבית המקדש שם משכם בבוקר, היו אומרים את אהבה רבה, שזו הברכה האחת שהיו אומרים, שגם רבי זרקה כך סובר שהברכה האחת היא אהבה רבה, מהי ברכות אין מעכבות זו את זו? דילמה, היי דלו אמרה יוצר אור, משום דלו מת הזמן יוצר אור, וכימת הזמן יוצר אור אבו אמרה. זאת אומרת, הדיוק של הזאת אומרת, הוא לא ייתכן במצב כזה. כי אם הוא מסכים עם שמואל שהברכה האחת שהיו אומרים היא רק אהבה רבה, אז מאיפה יצא לו לדייק לרבי זרקה שברכות אינן מעכבות זו את זו? אולי באמת צריך לומר את שתי הברכות. והם עכשיו היו אומרים אהבה רבה, למה? כי עדיין מוקדם, עוד לא הגיע הזמן של יוצר אור, עוד אין אור. היו קיימים משכם בבוקר. אז לא הגיע הזמן של יוצר אור, ולכן הם לא אמרו יוצר אור. אבל אחר כך כשהם הגיע הזמן, הם כן היו אומרים יוצר אור. אז מי אמר לך שברכה אחת בלי זו מספיקה גם כן? אלא ודאי שהוא סובר, כך דייקו מדבריו, שאם הוא אומר שזאת אומרת ברכות אינן מעכבות, משמע שהוא סובר שהברכה שהיו אומרים זה יוצר אור, ואז השאלה, אז למה ברכו ברכה אחת, למה לא ברכו גם אהבה רבה? אלא ודאי שברכות אינן מעכבות זו את זו, אפילו שיכלו לא ברכו ויצאו ידי חובה בברכה הזו. אומרת הגמרא, ואם מכללה מהי? נו, ואם כמו שאתה אומר שזה רק מכלל הדברים, אז מה אתה רומז לומר? שאם הוא לא אמר בפירוש, אלא רק דייקו בדבריו, יכול להיות שהדיוק הזה לא מדויק, וגם הוא מסכים עם שמואל ולא חולק על דבריו. למה? לכאורה זה דיוק חזק, זה דיוק טוב. על זה אומר, דאם מכללה, אם זה רק מכלל דבריו למדנו את הדברים, אז אפשר לדחות את הדיוק הזה. לעולם אהבה רבה, והוא אמרה. גם הוא מסכים עם שמואל שהברכה הייתה אהבה רבה ולא יוצר אור. וכמעט הזמן יוצר אור, הוא אמרה לה. ובאמת, כשהיה מגיע הזמן של ברכת יוצר אור, היו אומרים את הברכה השנייה. אז מה זה שהוא דייק? זאת אומרת ברכות אינן מעכבות זו את זו, הוא לא התכוון לומר שמספיק ברכה אחת בלי השנייה. ומהי ברכות אין מעכבות זו את זו? סדר ברכות. מה שהוא אמר שהברכות אינן מעכבות זו את זו, הוא התכוון לומר שהסדר של הברכות לא מעכב. זאת אומרת שאם הפך את הסדר וברך קודם אהבה רבה ואחר כך יוצר אור, גם יצא ידי חובה. שהרי אתה רואה שהכהנים בבית המקדש, לפני שהיה מגיע הזמן של יוצר אור, היו אומרים אהבה רבה, וקוראים קריאת שמע, ועשרת הדיברות וכו'. ואחר כך, כשהיה מגיע הזמן, היו אומרים את הברכה של יוצר אור, אבל לעולם אין מחלוקת בין שמואל לרבי זרקה, גם הוא מסכים שהברכה אחת היא אהבה רבה. עד כאן.